אני שמח על ההזדמנות שארגון תורה בוקס, שהם מזכה רבים, והחליטו לעשות גם יום זכר למרן גאון העולם, מרן הראשון לציון, רבן עובדיה יוסף עליו השלום. זו הזדמנות לומר לציבור שהאדם הזה היה לא רק גאון הדור ופוסק הדור, אלא היה האדם שהקים את הדור. הציבור הצעיר לא יודעים ולא מכירים איך היה המצב לפני הזמן שהרב עובדיה יוסף. התחיל קיבוץ גלויות. באנו מכל הארצות, מכל המקומות לארץ ישראל. אז כל אחד למד, אלה שלמדו, המעטים שנכנסו. אני למשל למדתי בישיבה של החזון איש, וידענו מה זה הלכה, שברורה אומר כך, החזון איש אומר כך. זה יפה מאוד, משובח מאוד. אבל מה דעת מרן, מה דעת הרמה, לא ידענו. בכלל לא דיברו על זה. לא ידענו מה זה, היינו בישיבה קטנה, לא הכרנו. המסורת של ההלכה שעברה מדור לדורות, מתקופת הגמרא לתקופת הגאונים, לראשונים עריף, ואחריו רבי יוסף בן מיגש ובן אפרים ותלמידי תלמידיהם, הרמב״ם וכל הראשונים עד מרן הבית יוסף, אחר כך זה נמשך כל הדורות עד מרן החידה, וככה המשיך, לא הפסיק. פתאום עכשיו הכל היה מנותק. עד שקמתי דבורה, שקמתי אם בישראל. מרן, לא שהדור גידל אותו, כמו שבדרך כלל, לא שהתלמידי החכמים גידלו אותו, הוא גידל את הדור. הוא הרים את הדור. הוא הרים את קרנם של הספרדים. הוא נתן להם הכרה. שידעו שיש לנו מסורת של גדולי הדורות כולם, ושיש לנו במה להתעלות, ושאנחנו מחויבים במסורת הזאת, ושכך נהגו אבותינו בכל הדורות ובכל המקומות. וזה נתן עידוד והתרוממות רוח לאברכים ולבחורי הישיבה הצעירים לשאוף לגדלות. כי כמעט חשבו שגדלות שייכת רק אצל חכמי אשכנזים, כי זה מה שהכרנו, המשתברורה, החזון איש, הרב מבריסק, הסטפלר, דברים דומים, והם באמת גדולי עולם, אנחנו לא גם היום מעריכים ומעריסים, אבל לנו יש גם גדולים וגדולי הגדולים שבכל הדורות, ואז יש לנו לאן לשאוף. אנחנו יודעים מאיכן באת, מאיפה באנו. מלבד זה שהגיע בשקידה המיוחדת שהייתה לו מיד שהתינוק ועד יומו האחרון, עד זיבולה בתרייתא, שקידה שכמעט אין לה אח ורע, וזכה לדעת כל התורה, והכל היה עצור וכתוב על לוח ליבו, ודרך הפסיקה הוא פסק בכל התחומים, ופסקיו התקבלו בכל העולם. יש דברים כמעט לא ראינו בדור האחרון, בדורות מי שהתפשטו הפסקים שלו, גם מדברים שנראים כמו מחודשים, התפשטו בכל העולם. זה דבר מיוחד, והצדקות שלו, והענבה שלו, והיראת ההוראה, למרות שהיה גדול המשיבים וגדול הפוסקים, היה גם גדול היראים, עד שהיה פוסק, היה מלבן ותורח ועמל ויגע. כפי שרואים בתשובות שלו, דבר מפליא לעשות. ראש הישיבה שכיסא רחמים, הגאון הגדול, רבי מאיר מזוז, מרגילה בפומיה לומר שמאז החידה לא היה ספר הלכה כמו יביע אומר. עד כדי כך. כי באמת זה ספרים מפליאים כל אוהב. ועם כל הגדלות הזאת, עם כל שהוא ישב במרום מקרת, למעלה למעלה, הוא לא שכח את הפשוטים שבפשוטים.
חיטט רגליו ודרש דרשות עממיות עם משלים, כמו אחד המגידים המפורסמים, והציבור נהנה ואהב את מוצא פיו. היה לו מתיקות, הוצק חן בשפתותיו, ומשך אנשים וקרב אותם לעבודת השם. ממש היה מצוי בשני העולמות, ורוממוהו בקל עם, זה הבא לבתים, וכל העם היו מרוממים ומהללים, כי נהנו ממנו עצה ותושייה, קיבלו ממנו הדרכה, קיבלו ממנו חיזוק באמונה ובעבודת השם, עד שבניהם ובני בניהם נעשו בני ישיבות, כל אלה שקשורים אליו. ומושב זקנים יעללוהו, זה התמיד החכמים, זקן שקנה חוכמה. גם במושב זקנים, דיינים ורבנים וראשי ישיבות, מהללים ומתפארים בתורתו ובספריו. אין כמעט חכם בדורות האחרונים, בימיו ואחריו, שלא נהנה ולא מסתמך על ספריו. יש כאלה שמביאים אותו בהדיה, יש כאלה שמעלימים כאילו הם מצאו, אבל כל הפוסקים, אשכנזים וספרדים, מכל העדות, צריכים לספרים שלו ונהנים מהספרים שלו. זה נעשה מגדל אור, הן הרשות יביע אומר, הן יחווה דעת, או סבר טהרת הבית שכשיצא הדהים את העולם כולו. איזה ידע, איזה רחבות, איזה פסיקה. באמת, האדם הזה נשא את הדור על כפיו, על כתפיו. ואנחנו רואים שתהילות לאל, לא רק בעת הלוויה היה מיליון אנשים, אלא העולם ממשיך ללמוד בספריו ולהגות בדבריו וללכת אחריו באש ובמים. ירצון שיהיה שליח ציבור גם היום, כמו שהיה כל ימיו, דאג לציבור, מעולם לא הפסיק, גם היום ידאג לציבור, וביום הילולה דידה יעמוד לפני כיסא הכבוד, ויביא את כל צעקותינו ונעקותינו לפני השם, שהשם ישלח לנו משיח צדקנו, בשובה בנחת, במהרה בימינו, אמן יהי רצון.